עוד העכברים השואגים מירושלים, חילות המין האנושי שביצעו בניתוח מוח בכפייה בשנת 2016, ממשיכים לענות אותי עם שבב הסוסיטה שלהם, ימח שמם ושם זכרם, בשעה 7:46, 21 בדצמבר 2022, ערב יום רביעי. הם עושים לי גם פה שוב ושוב גירוי ודקירות. כשהייתי מדביק איזה שתי מגנטים לא הייתי מרגיש כלום, אני מתלבט עכשיו אם לעשות את זה עוד פעם. ואותו דבר דקירות בגב בצד ימין למעלה כל הזמן, וגם על זה אני צריך לשים מגנט כל הזמן אם אני רוצה שהם לא יעשו לי דקירות. והם מונעים ממני שינה, חזירים לחזירות האלה. אפשרו לי היום לישון 2 שעות בלבד, ובלילה לא אפשרו לי לישון בכלל, והם מונעים ממני שינה באופן עקבי ומתמיד, ימח שמם ושם זכרם, פעם אחר פעם מאז שנת 2016, מאפשרים לי לישון 3 או 4 שעות בלבד, ולפעמים מעירים אותי גם בתוך שעה אחת, ולפעמים קורה שהם לא נותנים לי לישון במשך מעל יומיים, 3 ימים ברציפות או איזה משהו כזה, לפעמים איזה פעמיים בשבוע או 3 פעמים בשבוע הם מאפשרים לי לישון, במקום שאני אשן מדי לילה בלילה, לפחות 6 שעות, ימח שמם, כמו שהמדושני עונג המפותמים החזירים האלה יושנים, ימח שמם ושם זכרם, חיות אדם מטונפים. ובסופי שבוע, שבתות וחגים הם מענים באופן מיוחד, יכול להיות שזה קשור במצבת כוח האדם שם שמתחלפת בסופי שבוע, הוא לא יודע למה זה, אבל ככה זה היה מאז הוא מתעמד, מאז שנת 2016. שמתי לב שבחגים, סופי שבוע ושבתות, הפליצות הקקות האלה מגבירים את הזמזומים עוד יותר, מענים אותי באופן מיוחד. וכל החגים שהיו הם מינו אותי, והם מענים אותי 6.5 שנים, 7 ימים בשבוע. 24 שעות, ימח שמם ושם זכרם, עם שבב הסוסיטה שלהם, ששמו לי בגוף איזה מעל 12 שבבים שונים שמתנפחים ועושים דקירות, שבבים באיכות של הסוסיטה של אמא שלהם המטומטמת שהפליצה אותם, ופה גם גירוי שוב ושוב, ודקירות וזמזומים עוצמתיים בתוך המוח, אכזריים ושפלים, רשעים מרושעים שאין כדוגמתם בעולם כולו, ימח שמם, חילות המין האנושי, לא בצפון קוריאה ולא בעיראק ולא בשום מקום אחר שהם מספרים עליו סיפורי מעשיות. החזירים האלה מבצעים ניתוחי מוח בכפייה והשתלה של שבבים שגורמים לזמזומים עוצמתיים בתוך המוח 24 שעות ודקירות והתנפחויות בעברי הגוף. ימח שמם ושם זכרם, חיות אדם מושחתים, זבל עמית של הזבל, חילות המין האנושי. בהמשך לכל מה שסיפרתי, והשעה עוד פעם 7:49, ערב יום רביעי, 21 בדצמבר 2022.